10. נוי, לאן סירין הלכה עם 10 שקלים? לאן היא הלכה? לסופר, נכון. دفعت له 10 عشان انا بدي اشتري الملبس اللي حقه 3 شواقل. شو بصير لي انا؟ אתם רוצים לדעת כמה נשאר. يفي ممتازه. הדבר הראשון שבולט בבית הספר הדו-לשוני היא הטבעיות. האופן הכמעט אגבי שבו שיעור חשבון לכיתה א' במקרה הזה מתנהל במקביל בשתי השפות. מה רוצים לדעת בסיפור? ايش سليمان شو بدنا نعرف هذا السؤال؟ זה 3. בעיר הכי מסוכסכת, הכי מדממת, בשיא הפחד וחוסר האמון בין העמים, יהודים וערבים יושבים יחד, מתערבבים, ולאף אחד זה לא נראה יוצא דופן. במציאות הקיימת היום, רוב הבעיות שקיימות בגלל ההפרדה. בחוץ ערבים לא פוגשים יהודים, יהודים לא פוגשים ערבים. ומשהו קורה, כל אחד מפנטז לעצמו איך הערבי נראה, מה הוא חושב, מה הוא מדמיין, והפוך אותו דבר. לבחור בבית הספר הזה, לבחור בדרך החינוך הזו, לבחור בקהילה הזו, זה לא להגיד, זאת המציאות, ככה היא נשאר איתה. זה להגיד, אנחנו לוקחים חלק מעשי, אקטיבי, בלשנות את המציאות. צריכים להכיר את האחר, וכדי להכיר את האחר צריך ללמוד את השפה שלו ולתקשר איתו. אז אחרת זה בלתי אפשרי. عرفتوا شو بدكم تعملوا؟ וכך זה טבעי לחלוטין שבגן לומדים במקביל את האלף בית של שתי השפות. העברית והערבית מתנהלות כאן בהרמוניה מוחלטת, וכששני ילדים קוראים את ספר השיאים של גינס אי אפשר לדעת מי מהם הוא עטאי פלד ומי יזן מסאורה. אי אפשר להבדיל בשבילי בית הספר מי יהודי ומי ערבי. אנחנו השפיות. ושאומרים לנו אנחנו בועה, בחוץ בעיניי מה שקורה זה לא מציאותי, מה שקורה כאן זה המציאותי.